את יודעת, יאלה, כל העולם חולה בווירוס. יש עוד וירוס? כן, וירוס עתיק וירוס יומין. חדש? זה וירוס עתיק כן, וירוס. של כמה מאות שנים, שהווירוס הזה הוא וירוס תודעתי. הוא וירוס שהכניסו אותו דרך המדיה, דרך הדתות, ולווירוס הזה יש גם שם. לווירוס הזה קוראים פחד. זה וירוס. כי מי שמפחד לא יכול לחשוב לרגע, או להרגיש לרגע, שהוא נמצא תחת השכינה. נכון. כי פחד ושכינה לא הולכים ביחד. זה בדיוק ניגודיות. אני אגיד את מה שאני תמיד אומרת. היכן שיש אמונה ואהבה, אין פחד. ואם אדם עדיין מוצא את עצמו במצבים שהפחד מחלחל אליו, משפיע עליו. צריך רגע לעשות בדק בית, התבוננות פנימית ולראות האם האמונה שלי באמת חזקה. שורשית. מלאה, שורשית. דבקה. בדיוק. מדובקת. בדיוק. כן. והעלית כאן נקודה שהיא סופר חשובה. מה, זה הווירוס, זה הווירוס. זה הווירוס, תראי, אם אנחנו מאמינים בבורא, באור אינסוף, באהבה בלי תנאי, אז אנחנו לא יכולים גם להאמין בבורא, וגם לצעוד במסלול הפחד. כאילו, אנחנו נולדים לעולם הזה עם שני מסלולים בלבד. המסלול הוא פחד או אהבה. וזה בחירה. אוקיי, זה כשאומרים, הכל ידוע מראש והרשות נתונה. מה הרשות נתונה? הרשות נתונה זה פחד או אהבה. אתה בוחר איפה אתה רוצה להיות. כל הקטע שאתה לא תמיד בוחר. למה אתה לא תמיד בוחר? כי יש השפעה תודעתית, יש הנדסה תודעתית. עכשיו, אם אתה לא מתנתק מהטלוויזיה, מהעיתונות, מהרדיו, מכל זה וזה, אתה תמשיך לצעוד במסלול הפחד, כי זה הנרטיב שהמדיה מכתיבה. נכון, אתה תמיד בוחר, כי אנחנו הגענו לכאן לעולם הזה עם בחירה חופשית. זה הדבר שאיך שבורא עולם יצר אותנו, הוא גם נתן לנו את הבחירה החופשית. בדיוק. אבל מאיפה אתה בוחר? ואז כל מה שאתה אומר, שיש את הטלוויזיה, את התקשורת, את כל ההנדסה התודעתית הזו, אז אתה בוחר מהמקום הלא נכון, כי זה מנתק אותך מבורא עולם. הבחירה הנכונה, הבחירה החופשית, הנכונה שלנו היא בחירה שצריכה לבוא מחיבור לנשמה, מחיבור לבורא. ובאמת זו הסיבה שאנשים צריכים לעשות את הניקיון התודעתי הזה. וכל המסרים התת-הכרתיים שחודרים עלינו, מהתקשורת, מהרדיו, מהמדיה, מכל מקום אפשרי, אוקיי? כל זה, שוב, מרחיק אותנו מהבורא, מרחיק אותנו מעצמנו, כן. ואז אנחנו לא באמת מביאים את מי שאנחנו בתוך הזוגיות. למה? כי אנחנו כבר התרחקנו ממי שאנחנו. מהונדסים. אתה מהונדס, איך אתה יכול להיות אמיתי? בדיוק. איך, אתה רואה ככה מתנהגים, זה הטרנד. והתפיסה מתעוותת. כן. התפיסה מתעוותת, כי אנחנו מקבלים פה איזושהי תפיסה מאוד מעוותת, של מה זוגיות צריכה להיות. נכון. התפיסה הזאת קיבלה עיוות לא מעכשיו, זה עידנים אחורה. זה עידנים אחורה שהדבר הזה קיבל עיוות, ואנחנו כבר לא נמצאים בכלל בכוונת המשורר. ממש. מזמן אנחנו לא נמצאים בכוונת המשורר. גלשנו מהמסגרת, והמסגרת נהדרת, אני לא אוהב מסגרות, אבל המסגרת שלו היא מסגרת חופשית. הוא אומר, אם אתה הולך איתי, בואו עולם, אם הולכים איתו, אז האור נפתח לך, אתה באור, כי אתה איתו. אתה מבין שאין עוד מלבדו, ואתה דבק בכך, ואתה מבין שזה לא קשור לשום זרם או דת, זה קשור לזרם, אבל זרם חופשי. לא דת, לא כת, לא... זה לא קשור, אין הגדרות. אין הגדרות, בדיוק, זה נטול הגדרות. בדיוק, כשאתה כל כך קרוב לבורא, אין שם שום הגדרה. בגלל זה הוא נקרא אין סוף, אין סוף זה לא מוגדר. תעצמי את העיניים, תנסי לדמיין אין סוף. מישהו יכול לעשות דבר כזה? אני לא מצליח לדמיין אין סוף. איך אפשר לדמיין אין סוף? אין אפשרות לדמיין דבר כזה. זה פשוט, זה הטריק. בורא עולם נמצא בכל דבר. זה לא רק שהבורא ברא את העולם. נכון. אמר, ויהי אור וכו'. הדיבור של הבורא הוא כל הזמן מתקיים. אחרת הדבר לא היה פשוט חדל מלהתקיים. זאת אומרת שכל הזמן הוא מהווה ומחיה ומקיים את הדבר תוך כדי הדיבור האלוהי, ולכן אי אפשר בכלל לחוות את העולם הזה מבלי להיות מחובר לאור האלוקי. נכון, בשביל זה אנחנו יודעים גם שלחיות בכאן ועכשיו, נכון. זה האמת, ואין משהו אחר, וכל הרעל והווירוס הפסיכולוגי הזה שדיברתי עליו מקודם,
זה בדיוק זה, הם מנסים כל הזמן למשוך אותך לעבר ולמשוך אותך לעתיד. העתיד מייצר פחדים, העבר מייצר משקעים, אז יופי להם, כאילו הם מבסוטים, כאילו שאנשים ככה לא בשמחה, אז הם גונבים לכולם את האנרגיה דרך העבר והעתיד. עכשיו אם בן אדם מבין שהעבר אין, העתיד מנין, וההווה כהרף עין. אם אתה זוכר את המשפט הזה, אם זוכרים את המשפט הזה, המשפט הזה מוליך אותנו לשמחה תמידית, לשמחה ללא תנאי, אני קורא לזה. ושמחה ללא תנאי מייצרת בריאות, מייצרת אהבה, מייצרת אושר, אור. כל מה שנמצא במסלול של הטוב, הרמוניה, סינרגיה, זוגיות טובה. כי הרי פעם דון מיגל כתב ספר 4 ההסכמות. נכון. וזה נורא מתקשר לי לזה. ו4 ההסכמות אומרות דבר פשוט, נכון? שמור על תואר המילה, אל תניח הנחות, אל תיקח דברים באופן אישי, תעשה כמיטב יכולתך. מי שעושה את 4 ההסכמות האלה, אני חותם לכם, חותם, שמי שעושה את 4 ההסכמות האלה, חי חיים של אושר, שמחה, שגשוג, זוגיות טובה, הכל טוב לו. למה? כי בדרך כלל אנשים לא מצליחים להגיע לכל הטוב הזה, בגלל שהם מניחים הנחות, או בגלל שהם לא שומרים על הלשון שלהם. בדרך כלל זה שני הדברים הכי חזקים. וברגע ששומרים על שני ההסכמות האלה רק, אז גם לא לוקחים דברים באופן אישי, כי זה בא באופן אוטומטי, וגם אתה עושה כמיטב יכולתך. אז כל 4 ההסכמות מסתדרים על 2 הסכמות, אם אתה מיישם אפילו רק 2, אתה מרוויח את כל 4. כל העניין הזה של עבר ועתיד זה שקר. לגמרי. זה לא באמת, אין באמת עבר ועתיד. זה המצאה. כי יש, בדיוק. ועכשיו אנחנו כבר נמצאים בתהליך כזה של המעבר בין המימדים, אוקיי, בין מימד 3 למימד 5, אנחנו עוברים דרך מימד 4, שמימד 4 בעצם בא לנטרל אותנו מנושא של מגבלת זמן או מגבלת מקום. מהשקרים. עכשיו אנחנו אינדיגו, כן. אנחנו יודעים שאינדיגו העין השלישית שלו הכי מפותחת. כאילו הוא בא עם הייחוד הזה, זה הייחודיות של ילדי האינדיגו, שהעין השלישית מפותחת. ולכן אנחנו יכולים גם לראות בעצם את הגלובליסטיות, אנחנו יכולים לראות את כל התמונה בצורה רחבה. אז עכשיו, בזכות העין השלישית, בזכות הראייה המרחבית, ניתן באמת לעשות דברים כאלה. כי העין השלישית, האנטנה הזאת, היא מחוברת לממד 5. נכון. וברגע שאתה יודע לקרוא את האינפורמציה מממד 5, כי זה ג'יבריש, זה משהו שהוא לא כמו בעברית, משהו אחר. ברגע שאתה קורא את האינפורמציה מממד 5 ומתרגם אותה לממד 3, אז אתה יכול לשחק איתה, אתה יכול למשוך אותה, אתה יכול באמת לעשות איתה דברים שהם חדשים. יש נגיד את העניין של מוזיקה. אוקיי, תמיד שימי לב אם את שומעת שירים, אז השיר הזה דומה לשיר הזה, והשיר הזה דומה לשיר הזה, וזה העתיק מזה, וזה העתיק מזה, והוא העתיק קצת מזה, וזה העתיק מזה, לקח השראה מזה, ולקח השראה מזה. כי בסופו של דבר, רוב המוזיקה בעולם מתבססת על זה. אבל יחידי סגולה מורידים מוזיקה מממד 5. לגמרי. הם מביאים את המוזיקה החדשה שיוצרים שם, מביאים אותה, מצליחים למשוך אותה לממד 3, ולייצר אותה כאן בתרגום לממד 3. נכון. ואז פתאום בן אדם שומע איזשהו מוזיקה או סרט, דרך אגב גם סרטים הם עושים, פתאום אתה שומע... שמממד אחר? כן, מממד אחר. מרגישים את זה. ואתה מרגיש ואתה רואה, אתה שומע את המוזיקה ואתה מרגיש את הסרט ואתה יודע, אתה אומר וואו, זה משהו שלא לא היה, זה ייחודי, זה עוד לא היה. זה כמו בתחום שלי, שאני תמיד מדברת על השראה האלוהית. בדיוק, על השראה האלוהית. לקבל את ההשראה באמת מממד 5. אני ישתף ויאמר שבמשך שנים אני הייתי פשוט מקבלת את הבתים. בטח. ואני לא הבנתי את זה, בדיעבד הבנתי שאני מקבלת אותם בתקשור. אחר כך, שאני מתקשרת אותם. כשיותר פיתחת את הרוחניות שלך, כאילו, בהתחלה זה היה רוחני, היית רוחנית, אבל לא היית מתעסקת בזה. נכון. היית התעסקת בזה גם בסינרגיה, כאילו, הכנסת את הרוח לתוך הבתים. כן, אבל לפני כן זה הגיע ממקום, באמת שעסקתי באדריכלות בלבד, ואז התחיל המסע. בדיוק. המסע הזה של לחבר את העולמות, וההשראה הזו שאתה מדבר עליה, היא
השראה מדהימה, אם זה במוזיקה ואם זה בקולנוע ותיאטרון, כל תחום יצירתי בעצם, ברגע שאתה מקבל את ההשראה שלך באמת מהחיבור האלוהי, אלה בסופו של דבר, היצירות באים להראות לנו מה עוד אפשרי. אז זה בדיוק, וזה לא... זה בדיוק מה שקרה לי עם המרחב הזה, שבהתחלה קראתי לו סדנה, גם קראתי לו סדנה, אבל זה לא סדנה. הוא הפך לריטריט. זה ריטריט, גם ריטריט זה מרחב. זה ירד לי מבורא עולם, ואז התקשרתי ליעלה אחרי איזה שבוע שזה ירד לי, ואמרתי לי, יעלה, אנחנו עושים את זה, אז אמרתי, כן, בטח. אבל זה ירד, זה משהו שהבורא עולם אמר לי, הנה תסתכל, יש פה משהו שאנשים צריכים, וצריך לעשות אותו, ואז הוא הוריד לי את החניכה של זה, והוא הוריד לי את המדיטציה, והוא הוריד לי את התוכן, ומה צריך להיות, ואיך להעביר את זה, ובאיזה סדר של דברים. פתאום בנינו משהו, שאנחנו עדיין בונים אותו, אבל הוא לקראת הסוף, והוא מתאווה פה משהו באמת קוסמי. מדהים, לגמרי. אני שנים וחולמת להעביר סדנה בנושא של זוגיות, יש לי המון מה לתת במקום הזה, גם לאור הניסיון חיים האישי שלי. זה היה לי ברור שסדנה זוגית מעבירים בשניים. נכון. מעבירים באין ויאנג, ולא היה את הפרטנר המתאים, וכשאתה באת עם הרעיון הזה, עם ההשראה הזו שקיבלת, זה היה בינגו, שאמרתי לך רפאל, זה זה. לך חיכיתי. טוב, את ידועה כאחד שמזמנת גם, מגנטת. כן, את מגנטת את זה, העליתי כמה פוסטים, ואז פתאום חשבתי, מי הבן אדם הכי נכון? יאללה, ישר. זה גם כן, זה משהו שאתם יכולים לעשות עם בורא עולם. כשאתם יושבים בשיחה שלכם עם בורא עולם, אתם שואלים אותו שאלה, תמתינו כמה דקות בסבלנות, או כמה שניות אפילו, ופתאום הוא יגיד לכם, מה התשובה? כן, זה יגיע. כולם יודעים את התשובה. לגמרי. נמשיך? כן, נמשיך. כן, אנחנו נמשיך. אנחנו מתכוננים איתם לסדנה. טוב. לא יודע אם זה ייכנס, אבל אנחנו מצלמים. אנחנו ממשיכים. שיתוף והבנה, בהסתכלות חיצונית ולא לצלול אל הכאב. כן, אני בכוונה כתבתי לא לצלול את הכאב, אל הכאב, מכיוון שאני לא רוצה להיכנס בסדנה הזאת או במרחב הזה, לא רוצה להיכנס למקומות של טיפוליים, אנחנו לא מטפלים פה. אנחנו לא מטפלים בכלל בסדנה הזאת, אנחנו רק נותנים השראה ולימוד כיצד למגנט וכיצד לחיות, ולהפך, בדיוק הפוך מהדיכאון, כיצד להיות שמח ללא תנאי. כאילו זאת המטרה של לחיות בשמחה. לחיות בשמחה אמיתית, שמחה פנימית, למרות הכל, לראות את הכל באור חיובי, צריך להיות בענווה, קודם כל. ואז אתה פתאום רואה את הדברים באופן חיובי, ואתה אומר, וואלה, זה ככה, איזה כיף. כיף לי, אני לא צריך להיכנס ולהתחפר לכל מיני... באמת. כאילו ברגע זה קרה לי מלא פעמים בלייב, שבן אדם מספר לי איזשהו משהו, ואני אומר לו, רגע, ניסית להסתכל על זה מזווית שונה? נכון. אז הוא אומר לי, מה? איך אתה יכול להסתכל על זה בדיוק? היא בגדה בי. מה? כן, היא בגדה בך. אבל אתה יכול להסתכל על זה בשאלה למה? למה היא בגדה בך? אז הוא אומר לי, למה? כי היא מצאה מישהו יותר טוב ממני, וזה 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 וזה. אמרתי לו, רגע, אתה ביושרה עם עצמך? אתה לא בגדת בעצמך? ואז הוא אומר לי, מה אתה מתכוון? לא, מה שאני מתכוון זה שאתה לא מספיק מכבד את עצמך, אז הצד השני גם לא מכבד אותך, כי הוא משקף לך, זה בורא עולם, בא ואומר לך, תראה, אתה לא מכבד את עצמך, אז אני אראה לך, אני גם בוגד בך. הנה, אנחנו בוגדים בך, כי כולם זה בורא עולם. בדיוק, מתגלם דרכנו, לגמרי. כן. ופה זה... הוא שחקן. איזה שחקן. כל החיים זה משחק. נכון. והנקודה שאתה העלית עכשיו היא סופר חשובה, כי ברגע שבן אדם מבין את זה, אז... הוא מרפא את עצמו. נכון, אבל גם הוא יכול לנטרל את השפיטה, את הביקורת, את הפגיעה שהוא חווה, ולהבין שיש לו פה... לדיכאון. כן, ויש לו פה הזדמנות לצמיחה, להבין, רגע, בעצם קיבלתי מתנה. כי אם הבת זוג שלי לא הייתה משקפת לי עכשיו את הדבר הזה בתוכי, אני לא יכולה הייתי לגדול. נכון. מבפנים, לעשות עבודת התפתחות וצמיחה, וללמד את עצמי, מי אני באמת, להיות ראוי, להעלות את הערך שלי, להיות בעל ערך, ואיך זה קשור להיות אמיתי. ואיך זה קשור לחיידק הפסיכולוגי,
כל כך, זה החיידק שהוא אומר לך, אוי, בגדה בך איזה, ואתה אומר לחיידק, בסדר, אני מתבגר על זה. נכון, כי מה מראים בתקשורת? את זה. כל היום? את זה. את הדיכאון הזה, כן. את התדרים באח הגדול, מה מראים? שהיא בגדה בו. לא ראיתי את זה מעולם. אני גם, לא, ראיתי את הראשונים פעם, לפני זה. אבל אתה פתאום פה ושם יורד בפייסבוק, כאילו פתאום יוצא לך כל מיני קטעים כאלה, ואז אתה קולט, כאילו, הוא יהיה אהבת אותו, והוא משחק איתה, והוא מניפולטור, או שהוא נרקיסיסט, ויש כמה ואתה רואה פתאום את הדברים במודעות, אתה רואה את זה בצורה שונה לגמרי. אני בכלל חושבת שכל תוכניות הריאליטי, הם באים כדי להשריש בנו את כל התדרים האלה לחלוטין. לחלוטין. גם אם אתה לא שם, בוא נחדיר לך את זה. בטח. מי מממן את זה? תבדקו, כתוב בפייסבוק את כל מי שמממן את הדברים האלה. תבדקו, תראו מי מממן את זה, ואז תבינו את הכל. פאזל, זה פאזל. רמז בעלי אינטרס. כן. כי ככה אורן סוף הוא לא תבנית. אז אם להשוות צורה, וזאת המטרה, כאילו, אני לא אומר שבן אדם יכול לקום מחר בבוקר, להגיד, זהו, אין לי תבנית, אני כמו אורן סוף, אני משווה צורה. זה העבודה שלנו. יומיומית, עד הקבר, אם יהיה קבר, אני לא יודע אם יהיה קבר, אולי לא יהיה קבר. נכון, אולי לא. לא יהיה, אולי נראים נצחיים, כי הכל משתנה עכשיו. אנחנו מתעלים, בדיוק, אנחנו מתעלים, ובממדים היותר גבוהים אנחנו גם נהיה חסרי גוף. נכון. והנשמה שלנו תגדל, בסוף. אנחנו פשוט מתמזגים חזרה עם המקור. כן. אז יש את העלייה בשכבות, כן, יש את העלייה בשכבות, והממדים, כל ממד אתה משיב ממך עוד משהו ועוד משהו מהארציות שלך, עד שאתה הופך להיות באמת אורן סוף. סמאדי, זה הסמאדי. כן, מה שאתה קורא לסמאדי. הסמאדי ביוגה הוא יכול להחליט מתי הוא מת, ולהחליט הכל, הוא פשוט, בורא העולם נותן לו את האישור לעשות מה שהוא רוצה, ולהחליט מה שהוא רוצה, כמו שאומרים פעם, צדיק גוזר ומקיים, אבל הקדוש ברוך הוא מקיים, הסמאדי הוא הצדיק בעצם, הוא פשוט, זה החלום להגיע לדרגה הזאת. זה אנשים מוארים. כן. זה כמו לצורך העניין הדרגה שהבודה הגיע אליה, של להיות אדם מואר, אדם שהוא מעבר לכל תבנית, ומגבלה פיזית, והוא פשוט, הוא חי את מלוא הנשמה שלו. וואו. בפוטנציאל הכי גבוה שלו. יואו. איזה חלום. איזה חלום, בהחלט. איזה חלום. אבל זה חלום שהוא אפשרי, זה לא חלום, זה חלום שהוא לא כל כך רחוק מאיתנו בתקופה הזו, להפך אנחנו מתקרבים אליו. מתקרבים לשם. אז אור פנימי ואור מקיף, כיצד הם מושפעים מהקרמה והדרמה, ואיך זה משפיע על הקשרים הזוגיים. כן. הקרמה זה בעצם מה שאנחנו עושים כתוצאה מחוסר, מבורות. סיבה ותוצאה. כן, סיבה ותוצאה, זה בורות. נכון. והדרמה זה מה שאנחנו מייצרים במחסנים של כביכול מצוות שלנו, אז זה לא מצוות, זה מעשים טובים נקרא לזה. כל המעשים הטובים והמחשבות הטובות, גם מחשבות נאגרות אצלנו כדרמה. אם חשבתי על בן אדם מחשבה טובה, זה נאגר כדרמה, ואז הדרמה הזאת מקבלת תוקף גם על עצמך, גם בשבילך, גם במי שאתה. אנחנו נמצאים עכשיו בתקופה מאוד מאוד רחבה של מידה כנגד מידה. והמידה כנגד מידה זה לא רק בהתנהלות ובהתנהגות, המידה כנגד מידה היא בעיקר במחשבה. כאילו איך אנחנו חושבים, איך אנחנו מתכננים, מה אנחנו זוממים. הזמימה הזאת, היום זה לא כמו שהיה לפני 5 שנים. היום הזמימה הזאת זה כל מה שאתה זומם, אתה זומם לעצמך. אמא שלי סיפרה לי סיפור מהמם על הדבר הזה, רוצה לשמוע? סיפור קצר. בטח. גבירה חיה בתוך טירה. וממול הטירה חיה אישה אביונה בתוך בקתה. ממש, אחד מול השנייה. הגבירה ידעה את הסוד, שהסוד הוא באמת לעשות טוב גם לאביונים, ולתת להם מצרכים ודברים. אז הגבירה הייתה עושה את זה מתוך מקום של לצאת מדי חובה, כאילו היא יודעת שצריך לעשות את זה, אז היא עושה את זה מתוך... היא עשתה את זה מפה ולא מפה. בדיוק. אז היא הייתה הולכת לאביונה, בבקתה, הייתה מביאה לה סל של עגבניות נגיד, אז האביונה הייתה אומרת לה, גבירתי, כל מה שאת עושה, את עושה לעצמך. אומרת לה, בסדר, והולכת לדרכה. כל יום הייתה מביאה לה סל של משהו אחר, סל של תפוזים, סל של עגבניות, סל של מלפפונים, הייתה מביאה לה לפעמים אוכל מבושל,
אז למחרת היא שוב הלכה אל האביונה ופתחה והביאה לה סיר עם אוכל, אז היא אומרת לה, גברתי, כל מה שאת עושה לעצמך. היא אומרת לה, כן, לעצמך, תודה את לא יכולה להגיד, את לא אומרת תודה, את לא מבסוטית משום דבר, שום דבר לא מוצא חן בעינייך. והלכה לדרכה. ואז היא התעצבנה נורא, הגבירה, אז היא אומרת, היום אני מכינה לה עוגה מדהימה, אבל מלאה בזרניך, שזה רעל עכברים. היא שמה לה את הרעל בתוך העוגה, עוגה יפהפייה, עוגה קושית, ואז הלכה והביאה את זה לאביונה. והיא פותחת לה את הדלת, ואומרת לה, הנה תראי, זו עוגה יפה, עשיתי לך גם מאוד מאוד טעימה, זו עוגת שוקולד, והיא אומרת לה, כל מה שאת עושה, את עושה לעצמך. היא אומרת לה, כן, לעצמך! והלכה מהמקום. היא הלכה לסידורים, באותו יום, בדיוק הבן של הגבירה הגיע לבקר, ואז הוא ראה שהטירה סגורה, כי הגבירה לא הייתה, אז הוא שאל את האביונה, איפה אמא שלי? אומר לה, היא הלכה, היא עוד מעט תשוב, אתה יכול לשבת פה על הספסל לחכות לה, היא תכף תגיע. אם אתה רוצה אני אכין לך כוס תה. אז הוא אומר לה, כן, אני אשמח לכוס תה. היא הכינה לו כוס תה, תגיד, אתה רוצה אולי עוגה? אמא שלך הכינה עוגה קושית. הוא אומר לה, בטח, אני ממש מת על עוגות שוקולד. אז הביאה לו חתיכת עוגה, הוא אכל את העוגה, שתה את התה ומת על הרצפה. ואז בדיוק אמא שלו הגיעה. היא אומרת, אוי, מה קרה? אוי, מה קרה? ואז האביונה אומרת לה, גברתי, כל מה שאת עושה, את עושה לעצמך. וואו, איזה סיפור. זה הגלגל שתמיד מסתובב לנו בחיים. זה הגלגל שתמיד תפגשו בקרמה. או בדרמה. כן, לשלילה ולחיוב. לשלילה ולחיוב. נכון. וואו, סיפור מדהים. סיפור מדהים שממש ממחיש את הנושא של הקרמה והדרמה. ואיך אנחנו מחברים את זה לזוגיות? זה זוגיות. קרמה ודרמה זה זוגיות. בואו ניקח סנריו, אוקיי? נגיד בן אדם עכשיו בבית עם בת זוג שלו. ואז הוא אומר, אני אפתיע אותה, אני אעשה לה הפתעות, אני אקח אותה לפה, אני אקח אותה לשם, אני אכין ארוחת ערב, אני אעשה נרות, אני אוהב אותה, היא מהממת, אני אוהב אותה ואני אעשה לה וזה, ובאמת הוא עושה את זה בלי שום אינטרס. האינטרס החיצוני לא קיים כשהוא עושה את זה, הוא עושה את זה מכל הלב. לשמח אותה, והוא מייצר דרמה. עכשיו הרטט שזה יוצר, הרטט, זה בדיוק הרטט שהבחורה שלו מקבלת. וכשהיא מקבלת את הרטט הזה, אז קורה אצלה משהו כימי. ממש, זה משפיע על הכימיה של המוח ושל הלב. כי יש לנו שתי מוחות, מוח בראש ומוח בלב. אז זה משפיע על שני המוחות, ואז הוא בעצם, מה הוא מייצר פה? הוא מייצר פה דרמה שחוזרת אליו בגלגל, בלי שהוא יבקש בכלל ויחכה לגלגל הזה. הוא לא מחכה, כי אומרים, תיתן ותשכח, קבל, תגיד תודה ותשכח. כי אתה עושה טוב בעולם, אתה לא עכשיו מחפש שיכירו לך תודה על זה, או שישבחו אותך על זה, או שיחזירו לך, אתה אפילו לא מחכה לשיקוף. אתה לא מחכה, הוא מגיע לבד. הוא מגיע, אז אתה מתבונן בו, אתה לא מחכה, אתה מתבונן בו. אתה מתבונן בשיקוף, אתה אומר, אוקיי, אז עשיתי טוב? כן, יש שיקוף טוב, אז עשיתי טוב. אם השיקוף בא לא טוב, אתה אומר, רגע, אז עשיתי טעות, מה הטעות שעשיתי? בוא ננבור, בוא נחפש, בוא נפתח את החלונות רגע, אתה עושה טכנאות קצת, עושה חיבוטים חדשים, אומר אוקיי, סוגר את הכל, אומר אוקיי, עכשיו אני יודע מה אני צריך לתקן, אני צריך לתקן את זה. לומדים, זה שפה. להביע חרטה, פאק איט, אנשים שכחו להביע חרטה, זה מפריע לי, זה משגע אותי שאנשים לא יודעים להביע חרטה, אני בן אדם שאם אני עשיתי טעות, וואלה אני יודע להביע חרטה, אני עושה, אני אומר לבן אדם, וואלה סליחה, תקשיב, אני באמת לא התנהגתי יפה, אני לא יודע מה היה לי באותו רגע, או שאני יודע מה היה לי באותו רגע, ווואלה, לא התנהגתי בסדר, כאילו, אני בן אדם קורא, אז היום אני חושב שהבנתי, אני זה. עכשיו, אם בן אדם לא עושה את הבא... אז זה סליחה, כי חרטה זה רגש שהוא... לא, הוא מתחרט על מעשיו, זה לא סליחה עוד, סליחה, אני צריך לסלוח. נכון. אבל כאילו, אם אני מתחרט, אז הוא צריך לסלוח לי. אבל קודם כל, אתה צריך להתחרט כדי שיסלחו לך. אבל אני סולח לכולם קודם כל. חרטה זה פשוט רגש מאוד קשה. קשה. הוא רגש קשה, אנחנו באנו לחוות את כל הרגשות, אבל זה בסדר להרגיש חרטה, אבל אנחנו לא צריכים לסחוב איתנו את החרטה. לא, מה פתאום, להביע אותה אבל. להביע אותה. ברגע שאתה מביע אותה, היא מתרוקנת מהכוס. כן. היא כבר לא בכלי יותר. מבקש סליחה, שהם מבקשים סליחה. כן. זאת הייתה הכוונה שלי, שהם מבקשים סליחה. בדיוק, על זה אני מדבר. ושאתה סולח באמת. יופי, עכשיו בוא נדבר רגע על סליחה וחרטה. אוקיי, זה באמת מאוד חשוב. נכון, ואני רוצה לומר עוד משפט בהקשר למה שאמרתי קודם, שמחבר אותנו. טינה
וחרטה, אלה הדברים שהכי חוסמים שפע, בול. והכי חוסמים רוחניות, והכי סוגרים לנו את בלוטת האצטרובל. נכון. והם הדברים הראשונים שאנחנו צריכים לשחרר מהקרמה שלנו. נכון. אוקיי? ולהחליף את זה בחמלה. אבל אני רוצה שתדברי, אני רוצה שאת תספרי, אבל תתמקדי בהבדל בין סליחה בשבילך לעצמך, סליחה להכל, אתה סולח להכל מתוך ענווה להסתגלות אל האמת, זה האמת של החיים, אתה בסליחה, אתה באמת סולח. אבל יש הבדל בין הסליחה הזאת לבין סליחה שהיא סליחה בין חברית. זאת אומרת שהיא סליחה בין חברית, זאת אומרת שיש צד אחד מביע חרטה וצד אחד סולח. שזה כמו שלימדו אותנו. אתה רואה הבדל ביניהם? בוודאי. כן? כי הריפוי של העצמי, שברגע שאני סולח, הלכתי לבן אדם. זאת אומרת, אפילו אם יבוא בדרכי, אני אגיד לו שלום, אני אכבד אותו והכל. עכשיו, אנשים שלא עושים את זה, ומסתובבים בתוכם עם טינה ועם חרטה, אוקיי? מה שקורה זה אנרגיות מאוד מאוד קשות, שנאגרות לנו בגוף במשך שנים, וזה בסוף מתפרץ בצורת מחלה. נכון. כי הגוף כבר לא יכול לשאת את זה, אנחנו לא שחררנו מאיתנו את האנרגיה הזו, והיא כלואה שם כל כך הרבה זמן, שהיא חייבת לצאת באיזה גם נפש. גם נפש, בוודאי, זה גם פיזי וגם נפשי. צריכים לשאול את עצמם, האם אני סגרתי בתוכי את הרגשות האלה? כאילו אפילו לשלוח לדברים שאתה עשית בעצמך, ואתה לא סולח לעצמך שעשית אותם, כמו למשל, עוד פעם, לא על אף אחד, אבל הפלות. למשל, יש כאלה שעושות הפלות, ואחר כך מצטערות על זה, ולא סולחות לעצמם על זה שהם עשו את זה. אז דבר כזה, גם כן, באותם נסיבות, באותם ימים, ככה פעלתי, ככה עשיתי, אני לא הייתי מספיק חכמה, לא זה, אני סולחת לעצמי. נכון. ולעשות את זה כמה פעמים, עד שזה פשוט מתמוסס ונרגע. אבל פה אני רוצה לשאול אותך, לגבי שמעורבים שני גורמים. זאת אומרת, אם יש גורם חיצוני, שני גורמים שרבים אחד עם השני. כן. אחד מודע, בן אדם עם תודעה גבוהה, והוא סולח. אוקיי, הוא סולח כי הוא יודע שהוא סולח מתוך מקום של ענווה, של הסתגלות על האמת. אבל הבעת חרטה מהצד השני על דבר עוולה שנעשה לא מגיעה. הרמב"ן כותב, יש שם איזה פסוק שאומר, לפעמים אתה חייב ממנו או שהוא זכאי ממך. עכשיו לפעמים... ודרך זה בורא עולם מגלגל את הקרמה. יפה. דרך הזכאי והחייב. יפה. אז עכשיו... אני אומר דבר כזה, אם אתה רוצה באמת ליישר את ההדורים, אבל באמת מרצון אמיתי ליישר את ההדורים, ואתה עושה צעד, כן. אוקיי, אתה עושה צעד ואתה אומר לבן אדם שאומר, תקשיב, אתה פגעת בי, יכול להיות שעשית את זה בצורה שחוסר מודעות, וזה גם כן קורה, אבל אני אשמח שנדסקס על הדברים האלה, ונגיע באמת לאיזושהי הבנה, שבסופו של דבר תהיה כאן סליחה אמיתית ומלאה. זה הדרך הכי, בוא נגיד, הכי עתיקה. לפני שהייתה את כל הטכנולוגיה, ולפני שהייתה את כל המודרניזציה, לבוא לבן אדם, להגיד לו, תקשיב, אתה פגעת בי, בוא ניישר את ההדורים, כי אנחנו אנשים שרוצים לסלוח אחד לשני, וזה. זה הכיפור של פעם. אני זוכר את זה בתור ילד. נכון, לגמרי. שהשכנה הייתה יורדת לשכנה השנייה, ואומרת לה, תקשיבי מרים, וואלה, עזבי אותך שטויות, אני מצטערת על כל המים של הספונג'ה ששפכתי לך במשך כל השנה, וואלה, מצטערת, סלחי לי. ואז היא אומרת לה, יאללה, רבקה, סולחת לך. מחול. מחול לך. זה אבל הסליחה האמיתית של פעם, איפה זה נעלם? איפה זה נעלם שאנשים באמת יש להם בקרה עצמית, שהם יודעים באמת איפה הם טעו? פעם בן אדם ידע איפה הוא טועה. היום בן אדם יודע איפה הוא טועה, אבל הוא מתכחש. נכון, כי אנשים נמצאים באגו. כן, אבל הם לא יודעים לרדת מהעץ. זה האגו. כשאתה באגו, אתה לא יודע לרדת מהעץ. כל אדם שעומד מולנו, וזה לא משנה עכשיו אם זה הבן זוג שלי, או הילד שלי, או אבא שלי, או אמא שלי. או אחד ההורים, בדיוק. לא משנה מי, אני תמיד צריכה לזכור, שאם הוא פגע בי, א' הוא שליח של הבורא. נכון. וב' הוא כנראה נשמה מאוד מאוד קרובה אליי בעולם הנשמות. נכון. כי הנשמה הזאת הסכימה לקחת על עצמה שיעור סופר קשה. הוא ידעה, אותה נשמה, שכשאנחנו נרד לכאן, היא תפגע בי, ואני אבכה בגללה, ויהיה לי רע, ואני אכעס עליה, ועם כל זאת, היא הסכימה לקחת את השיעור הזה, ואת התפקיד הזה, בשביל ההתפתחות שלי, והלמידה שלי, והריפוי שלי. ואם אנחנו נתחיל להסתכל על האנשים בחיים שלנו ככה,
כנשמות שקרובות אלינו, כשליחים של בורא עולם, כדי שאנחנו נעשה את העבודה. כולם הם הבורא. ואת הצמיחה, בדיוק. זה תחפושות. משתקף ומתגלם דרכנו, ממש ככה. אז החיים שלנו השתנו. נכון. וזה מה שאני עשיתי. כל פעם שהבן זוג שלי. אבל את אמרת לו את הדברים שנפגעת מהם? או שהפוך, הוא אמר לך את הדברים שהוא נפגע מהם? תראה, ברור שמדברים על הדברים. מדברים. אוקיי? בזוגיות, בתוך נישואים. כן, גם במשפחה, בתור אחים, בתור נכון. הורים. כן, אבל כרגע אני באמת מדברת על נושא של זוגיות, אבל בוודאי בכל מערכת יחסים. בוודאי שמדברים על הכאבים, אוי ואבוי אם לא. ואני פוגשת זוגות שיכולים לשים מתחת לשטיח את הבעיות שלהם, לא לדבר אחד עם השני, כי אנחנו חיים את עידן, הכל בסדר. הפייק, מה אנחנו מראים לעולם? הכל בסדר, happy, הכל טוב. כן, מה בפייסבוק את רואה? שאנשים שמחים, אבל את הדברים נדיר, יש אולי 10% מהפייסבוק שבאמת מראה את הכאבים. אנשים שכחו מה זה לחיות בפגיעות. נכון. מה זה להסכים לראות גם את החלקים הפגיעים שלי, גם את הכאבים שלי, את החולשות שלי, את הצללים שלי. אנחנו עסוקים רק בלהראות שהכל בסדר. ופה מתחילה הבעיה. מפה מתחיל העניין הזה של לטאטא מתחת לשטיח. בדיוק. אוקיי? בדיוק. ואנחנו צריכים ללמוד להתנהל אחרת. הלוואי. לשים את הדברים על השולחן. אני אומר הלוואי, כי זה התדר שאני רוצה שישלוט, כמו התדר שהיה בשנות ה-70-80, שהיה באמת, באמת, באמת אהבה. זה הזיכרונות ילדות שלך. תקשיבי, היה ממש שכנות טובה, ואנשים היו הולכים ברחוב ואומרים שלום אחד לשני, היו צוחקים אחד עם השני, היום כולם נמצאים בתוך החרא השחור הזה. אף אחד לא מסתכל אחד לשני בעיניים. אתם יודעים שאתם מסתכלים אחד לשני בעיניים, אתם מייצרים אוקסיטוצין? אתם יודעים מה אוקסיטוצין עושה לכם בגוף? אתם כמה בריאות אוקסיטוצין מייצר? כשאתה מסתכל בלבן של העין של חבר, או של חברה, או של אמא, או של אבא, אתה לא מסתכל בשחור הזה. אתה מסתכל בלבן של העיניים רק. בורא עולם יצר אלה, שדרך לבן של העיניים אנחנו מעלים את הורמון האוקסיטוצין.